מאיפה רואים את אבישי פעם ראשונה בכלל? איפה פוגשים אותו בתנ"ך? לפני הסיפור הזה, פעם ראשונה. פעם ראשונה פוגשים אותו שדוד המלך נרדף משאול. ציור אותו. ואז דוד נקלע לאיזה מקום שעומד על ההר ושאול שרודף אותו, רודף אחריו. הוא חונה עם המחנה, עם אבנר בן נר, עשה הצבא שלו, חונים במחנה. ובלילה נרדמים כולם. זה שייך לחוש השינה של חודש כסלו. תרדמת השם נפלה עליהם. ככה הפסוק אומר. אין רואה ואין יודע ואין מקיץ, שזה הכוונה העמוקה בפני עצמו של להשאיר את זה אולי להשלמות. אין רואה ואין יודע ואין מקיץ. אז מה דוד אומר? הוא אומר לכמה גיבורים שעומדים לידו. הוא אומר, מי מוכן לרדת איתי לבד, אני דוד, לרדת איתי למחנה שאול. כאן זה לא מלחמה נגד פלישתים, זה שאול משיח השם, שהוא רוצה לפגוע בסערה שלו. משיח השם. מי מוכן לבוא איתי, לרדת, שזה שוב להסתכל, סכנה ודאי, לרדת למקומו של שואס. מי מתנדב? מן הסתם היו כולם, כל האחים היו שם. יש מישהו, אחד מתנדב, אבישי. זו הפעם הראשונה שפוגשים אותו. עוד פעם, מכאן, שוב, הכל הולך אחר הפתיחה, הוא יותר מכולם, מכל הגיבורים הוא הכי קשור בעצם לדוד. אז הוא אומר שאני הולך איתך. אחר כך, למה הוא זכה להיות ראש השלישייה? בגלל שגם דוד ביקש מים מבור בית לחם. מי ירד? לעשות את מבוקשתו של דוד, נגד ההיגיון לגמרי. אבישי. עוד פעם, הוא עם מסירות נפש. ואם יש דוגמה אחת, מה שהיום קוראים חוסית, אז יואב ועשאל זה ספק חוסית. הם מעמידים, יש כל מיני, יש חסידים שאני הכי חוסית. אני ראש המוסדות. אז אני הכי חסיד מכולם, זה יואב. הבחור שעושה מבצעים ברחוב זה עשאל. אבל מישהו הכי, שהוא באמת חסיד, זה אבישי. אז שוב, אז דוד שואל, מי מוכן לרדת איתי לשאול, למחנה שאול? אז כאן ואומר, מתנדב אבישי, אני. בסדר, שניהם יודעים. ושוב, כולם ישנים שם, נכנסים לתוך המעגל הפנימי. ששם המלך יושב עם כל שומרי הראש שלו מסביב, כולם ישנים, כולל אבנר בן נר. מתקרבים. אז אבישי פונה לדוד המלך, הוא אומר שהשם יזכיר, סיגר לך את אויבך בידיך. זה השגחה פרטיס. החוסן הזה, הוא קשור להשגחה פרטית. אני הולך, כך אומר לדוד, אני הולך ופוגע בו. דוד אומר, חס ושלום, שתפגע במשיח השם. אלא מה? תיקח, הוא אומר לו, קח את החנית ותצפח את המים שלו. ליד המיטה, ליד המקום שישן. אז יש שם חנית של שאול, ויש צפח את המים שהוא שותה. אולי נגל ועשה, כן. בכל אופן, תיקח את החנית ותצפח את המים. אחר כתוב שדוד, אחר כך הפסוק הבא אומר שבעיקר שדוד לקח את החנית וצפח את המים. אחר כך יצאו וחזרו עלו להר, ואז דוד צעק לאבנר שאתה אשם, אתה חייב מוות, שאתה לא שמרת על אדונך. וכל הסיפור. למה? קודם הוא אומר לאבישי כך. ואחר כך כתוב שהוא בעצמו לקח. אז מה קרה? אז המפרשים מסבירים, ככה רש"י,
הוא באמת אמר לאבישי לקחת, אבל פתאום הוא תפס שאבישי יש לו יצר, החסיד האמיתי יש לו יצר כאילו לטובת הרבי שלו, שאם הוא יתקרב יותר מדי קרוב לשאול, אני לא סומך עליו. הרי הוא בן צרויה, צרויה זה לשון יצר, יש לו יצר חזק מאוד, ואני לא סומך עליו שלא יהרוג את שאול. לכן אחרי שהוא אמר לא ללכת ולקח את החניכה, צפח את המים, הוא חזר בו והוא הלך בעצמו ולקח את זה. לא שאי אפשר לסמוך גם על אבישי כמה שהוא. הוא דווקא בגלל שהוא כל כך מסור לו. יש לו יצר לגמור את הסיפור, לגמור עם שאול. ודוד מלך ישראל חי וקיים. יחיה המלך, יחיה מלך המשיח. אז זו הפעם הראשונה שפוגשים את אבישי בתנ"ך. יש פלא, שגם הזכירו את זה הרגע, שבכל ספר דברי, קודם כל כמה אבישי יש בתנ"ך. בכל התנ"ך יש כה אבישי. כה, חנו, קפה, שרקו כנגד כל 5 בנים של מתתיהו, שיש להם כה אותיות. כך יש כה פעמים אבישי בתנ"ך. אבל לא כולם כתוב אבישי. יש 19, אבישי בעצמו, מה הקשר בינו לבין האח הגדול שלו, יואב? הוא כפולה של יואב, הוא שפז, הוא יואב טוב. יואב פעמים טוב זה אבישי. וככה יש 19, יואב פעמים אבישי, כתוב אבישי עם יוד. אבל יש עוד 6 פעמים שהוא כתוב אבישי, בלי היוד באמצע. כמובן שזה משנה את הגרמטיה וכל מיני דברים. אבל זה הוא מוזכר בתנ"ך כ"ה פעמים,
שמתוכם י"ט זה אבישי ו6 זה אבשי. עכשיו בדברי הימים הוא מוזכר 5 פעמים. וכל 5 הפעמים שמוזכר בדברי הימים הוא אך ורק נקרא אבשי, לא פעם אחת, לא אף פעם אבישי. בספר שמואל, בכל שאר התנ"ך, אז הוא נקרא תמיד אבישי חוץ מפעם אחת שכתוב אבשי. בכל התנ"ך הוא חי פעמים אבישי ופעם אחת אבשי, אבל בדברי הימים הוא אך ורק אבשי. עכשיו יש על זה רש"י. יש פירוש רש"י בדברי הימים. למה דברי הימים מקפידים לקרוא לו אבשי ולא אבישי אפילו פעם אחת? אז רש"י הקדוש אומר דבר יפהפה. הוא אומר שהיות שכל דברי הימים הוא לכבוד דוד המלך, לא רוצים לרמוז שהוא גם כן בן ישי, שזה עלול לפגוע בכבודו הרם והנישא של דוד המלך. ככה רש"י כותב, משהו מופלא. שאם זה אבישי, אז זה כמו אבא שלי ישי. עכשיו באמת מי היה ישי לגבי אבישי? זה הסבא שלו, כמו שיוחנן בן מתתיהו, על שם הסבא שלו, מתתיהו בן יוחנן, אז ככה באמת אבישי הוא נקרא על שם הסבא שלו, ישי. אבל כדי לא להדגיש את זה שהוא שייך לישי כמו שדוד המלך שייך לישי, אז לכן מקצרים את השם שלו וקוראים לו אבשי, לא אבישי. ככה אומר רש"י. עכשיו יש, זה הפלא, עכשיו כל אחד שהוא קצת מכיר בעניינים, אז הוא מיד יאמר את הרמז המתבקש, זה דבר שלא כותב. מה קרה עם היוד? מה קרה עם היוד? כמו היוד של שרי, מה קרה עם היוד של שרי? היוד התלוננה, הקדוש ברוך אתה מוציא אותי מהצדקת, שרי, מה זה? אז בסוף השם פייס את שרי ממנו, את היוד, ושם את זה בשמו של יהושע בנו. אז מה עם אבישי? אותו דבר, מוצאים ממנו יוד. אז יוד ודאי לא מבסוטית, היא מתלוננת. אבל כאן, תכף נאמר, יש איזה עוקץ אחר. לכתחילה, היות שאבישי זה מי שמוסר את הנפש, זה אותו חסיד אמיתי, שעם כל הגבורה מוסר את הנפש בפועל ממש להציל את החיים של הרבי שלו. הוא אומר לקדם את העניין של הרבי שלו, לקדם את המשיחיות של הרבי שלו. זה האבישי הזה. אז הוא לכתחילה תורם את העניין שלו. לא שזה בדיעבד, כמו הייתו שרי, כאילו לחפש איזה מקום לשים אותו. הוא אומר, דוד תיקח את היוד שלי, אתה תהיה דוד מלא, אני אהיה אבשי חסר. זה משהו מופלא. שבכל דברי הימים יש דוד רק מלא, אין פעם אחת דוד חסר בדברי הימים. בכל דברי הימים יש אבשי רק חסר, ואין פעם אחת שהוא מלא בדברי הימים. שכמובן דוד מלא ואבשי חסר שווה דוד חסר ואבישי מלא, שזה שאול, בשניהם זה יוצא שאול.